קרנאו רחובות נוסדה לפני 44 שנה, ו-20 השנה האחרונות משמשת כסוכנות מכירה ומרכז שירות אזורי מטעם צ'מפיון מוטורס, רכבי סקודה. בסוכנות שלנו תפגשו צוות אדיב ומקצועי שיעזור לכם לבנות עסקה נוחה לרכישת רכב חדש, כשהמוטו שמוביל אותו הוא שאנחנו לא מוכרים מכוניות, אלא קונים לקוחות. את הגישה הזאת תפגשו גם במרכז השירות שלנו, כשתגיעו לטיפול תקופתי ותזכו ליחס אישי ומקצועי מאחד מיועצי השירות שלנו. בזמן שתמתינו בחדר ההמתנה המרווח, רכבכם יטופל על ידי צוות אמין של מקצוענים, שלרובם ניסיון רב בחברה ובמותג של מעל 10 שנים. והוא מעודכן בטכנולוגיות המתקדמות של הרכבים, ועומד לרשותו הציוד הטוב ביותר בענף, לרבות מכון פרונטים מתקדם. לפני כשנתיים השקנו ביחד עם רשת דוקטור פח וצבע את המקום הגדול והירוק ביותר באזור לתיקוני פח וצבע, ואנו משמשים כמוסך הסדר של רוב חברות הביטוח. אנחנו היחידים שנותנים אחריות לתיקון לכל החיים. אני מזמין אתכם אישית לבוא ולהתרשם מעסק משפחתי, שלמרות שגדל בשנים האחרונות, עדיין שומר על אווירה משפחתית ומעניק שירות אמין ומקצועי. אנחנו מאמינים תמיד שאין תחליף ליחס אישי, חיוך ומגע אנושי חם.